אני הולכת לשאול את שתיהם שאלות שמסקרנות אותי. מי שעונה יש לו נקודה, מי שלא עונה צריך לאכול את הדבר הזה. מינימום 5. אנחנו שלושתנו על הספקטרום, על הרצף. באיזה גיל אובחנת? 3. אייל, באיזה גיל אובחנת? אני בגיל 22. מה קשה לך בשיחה עם אנשים? אני לא קשה לכלום. מה יש הרבה פעמים שאין לי מה להגיד. מה הדבר הכי מעייף באינטראקציות חברתיות? זה לא מעייף. לא מעייף אותך אינטראקציות חברתיות? ואתה? לא. לפעמים זה קשה לי בסיטואציות מסוימות. מה קורה שיש לכם יותר מדי גירויים? אין לי. זה אתה לוקח את זה. מה זה השאלות האלו? כבר, ככה אני יכול לעשות. לא מצליח לחשוב לפעמים על כל מיני דברים, כי יש כל מיני דברים אחרים שמגרים אותי. אני למשל מתרחקת ממקום האירוע, כי אחרי זה אני מתחילה להרגיש לא טוב. היות וכולם ענו על השאלות בצורה מאוד טובה, אנחנו נעשה ונהיה ומספרה, אם מישהו יוצא צריך לאכול. זה תודה. זה לא נקרא לאכול. אני גם אקח בשביל הספורטיביות גם כן. וואי, אני מקווה שזה לא מזעזע. בבקשה, לחיים בוא נעשה. מה נעשה לחיים? מקווה שזה היה לכם מעניין הסרטון. ביי ביי.